אתם מאזינים לתו החינוך, פודקאסט מבית פורטל מסע של מכון מופת. פיתוח מקצועי של מרצים להוראה, מאת סנדרה פרננדס. כאן דוקטור ברק בר זוהר עם קצר מר נוסף של תו חינוך, פודקאסט מבית היוצר של מרכז הידע האקדמי במכון מופת. על אף שמרצים להוראה, מתקבלים לסגל מצוידים בידע ענף בתחומם, רובם אינם מיומנים באותה מידה בהוראה פרונטלית ובניהול כיתה. לכן, פיתוח מקצועי יכול לסייע בשמירה על רמה אקדמית נאותה, בקידום איכות ההוראה, בטיפוח האווירה הלימודית, בפיתוח מסלולי הקריירה של חברי הסגל, בשיפור חוויית הלמידה של הסטודנטים, ובהגעה ליעדי המוסד החינוכי. פיתוח מקצועי יעיל מוגדר כתהליך למידה מובנה שמוביל לשינוי ושדרוג בידע ובפרקטיקות העבודה של המורה. הפלטפורמה של פיתוח מקצועי יכולה להשתנות ממוסד למוסד, והשתתפות יכולה להיות מוגדרת כפעילות חובה או רשות. לרוב, הפיתוח המקצועי נעשה דרך סדנאות, סמינרים, הנחיה, קואוצ'ינג, הרצאות פרונטליות, סדרת פגישות מקוונות או שילוב של הפלטפורמות הללו. כך או כך, המטרה תמיד זהה. לספק למרצים את התמיכה הדרושה כדי להמשיך לשפר את מיומנויות ההוראה ולהתעדכן במגמות העכשוויות בתחומם. בכוחו של פיתוח מקצועי של מרצים להוראה, להשפיע לחיוב על סגנון ההוראה ויעילותה, תחושת המסוגלות העצמית שלהם, סיפוקם מהעבודה ואף על רווחתם האישית ודבקותם במסלול הקריירה. בתוך כך, כדי שסדנאות הפיתוח ייחשבו ליעילות, מספקות ומוצלחות, על הפיתוח המקצועי להיות. ממוקד נושא לכלול הן למידה פרקטית והן מעשית. לייצר שיתופי פעולה פוריים. להישען על מודלים תאורטיים קלאסיים. לחתור לפיתוח טכניקות הוראה חדשות. להיות מונחה על ידי ברי סמכה או מומחים בתחום. לכלול שמיעה ומתן ביקורת אמיתים. להעניק ללומדים זמן לספוג את המידע, להתנסות בו, להרהר בו ולחתור לתובנות. מבחינה מתודולוגית, 28 מרצות ושמונה מרצים להוראת תואר ראשון ושני בחינוך מפורטוגל לקחו חלק בסדנת פיתוח מקצועי בשנים 2017 עד 2019. לאחר מכן, הם השיבו על שני שאלונים שכללו שאלות בסולם ליקרט, לצד שאלות פתוחות. הראשון חולק מיד עם סיום הסדנה ובחן את מידת שביעות רצונה מהקורס תוך התמקדות במשתנים כמו ניהול ארגוני, שיטות לימוד, תפקוד המנחה ומידת שביעות רצון. השני חולק שנה לאחר הסדנה מתוך מטרה להעריך את ההשפעה הפדגוגית של סדנת הפיתוח המקצועי על המרצים ואת הדפוסים והשינויים שחלו בסגנון ההוראה שלהם, בהתמודדותם עם אתגרים, בערכי הליבה הפדגוגיים שלהם ובנכונותם לבצע שינויים. באשר לנקודת המבט של המרצים, הרוב המוחץ של המרצים להוראה מעוניין לצאת לסדנאות פיתוח מקצועי. כאשר נשאלו המרצים על ההיבטים החשובים והחיוביים ביותר בסדנת הפיתוח המקצועי, הם ראו חשיבות עליונה בקבלת כלים פרקטיים ליישום בפועל, כמו גם על היחשפות לרעיונות חדשים, החלפת רשמים, אינטראקציות חברתיות, רפלקסיה קבוצתית וסיעור מוחין עם עמיתים. עם זאת, חלק מן המרצים דיווח שהסדנה קרטעה בשל מיומנויות תקשורת ובין אישיות נמוכות של המנחה, חוסר סינכרון בין לוח הזמנים של הסדנה לבין לוח הזמנים של המרצים, חוסר זמינות אישית ופער בלתי מיושב בין התיאוריה הנלמדת בסדנה לבין המתרחש בבתי הספר בפועל. אז לסיום, להלן כמה הצעות יעול לסדנאות פיתוח מקצועי של מרצים. <פגישות> הפגישות צריכות להיות קצרות וענייניות. כלומר, מקסימום שני שיעורים של שעה ורבע או שעה וחצי, ולא יום ארוך ומתיש מ-8 בבוקר עד 6 בערב. לגבי מספר המשתתפים, מוטב להגביל מראש את מספר המשתתפים ל-18 ולפתוח סדנה נוספת במידת הצורך. חלוקה לרמות, ניתן לשקול לחלק את הקבוצות לפי רמות של מתחילים, בינוניים ומתקדמים. למשל, לפי שנות ותק או רמת אוריינות דיגיטלית. משוב. עם שובם של המרצים להוראה, כדאי להמשיך ללוותם, לבקש מהם לספר על אודות התכנים התאורטיים והפרקטיים שנלמדו, והאם או כיצד סייעו להם בפועל. רצוי גם להעניק טיפים ועצות נוספות תוך כדי תנועה. יצירתיות. הימנעו מסדנה מסורתית ומבוססת מנחה, בה המרצה מדבר והלומדים מאזינים. השתדלו לשלב עזרים חזותיים כמו מצגות וסרטונים, לקיים משחקי סימולציה ולגוון בין מפגשים פרונטליים לבין מקוונים. מבחינה טכנית, ודאו כי המפגשים נערכים בכיתות המציאות משאבים טכנולוגיים ודיגיטליים ברמה טובה. לדוגמה, סאונד איכותי, מקרן תקין עם תמונה חדה וברורה ומערכת לשידור היברידי לצופים מרחוק. לגבי הנחיה, ודאו כי המנחה מצליח לתמרן בין ההרצאות הכלליות לבין הענקת תשומת לב אישית למשתתפים. במידת האפשר, הזמינו הרצאות אורח מטעם שאר חברי הסגל המעוניינים לחלוק מסמכותם ומשדה מחקרם. בצעו את תהליכי ההערכה של הסדנה מיד עם סיומה, כדי שהמידע המנותח יהיה טרי ורלוונטי. לעוד מידע, היכנסו לאתר. פורטל.מקאם.ac.il.p-o-r-t-a-l.m-a-c-a-m.ac.il. עד כאן מהפעם. תודה שהאזנתם ל"תו החינוך", פודקאסט מבית פורטל מסע של מכון מופת. פרקים נוספים תוכלו למצוא בפורטל מסע, או באפליקציית הפודקאסט האהובה עליכם. אתם מוזמנים לשלוח לנו תגובות, רעיונות, לשתף עם אחרים ולעשות מנוי לפודקאסט תו החינוך. נשתמע בפרק הבא.